אסף ויונתן, מה העניינים? כמו אסטס? רציתי לברך אתכם שהגעתם להגיד שאפשר להתחיל לספור את השנים אחורה. אני כבר שמה, בינתיים זה נראה ככה, נראה מה יהיה. חבר'ה, מזל טוב, היה מה זה כיף שנפגשנו באירלנד ובלונדון, ואני מקווה שנעשה את זה עוד הרבה פעמים, והחלטתי להפתיע אתכם. הגעתי לברצלונה, אתם רואים? אז הנה, עכשיו אתם שומעים משהו? סתם, זה לא אני. מצטער, לא יכולתי לבוא, שיעורים באוניברסיטה, אתם יודעים, קורה. אז חבר'ה, מזל טוב. And now, for the non-Hebrew speakers among you, I just want to translate what I've just said. מזל טוב, and מזל טוב! יאללה חבר'ה, להתראות, תהנו. שלום אסף ויונתן, אני יודעת שאתם כבר בני 40, אז אני אגיד את זה לאט. מזל טוב.